שלום לכולם, אנחנו נעבור הישר למושב הבא. כפי שאתם רואים, טוב, התוכנית השתנתה, שמי לא פרופסור הילד ברם צבר, שמי ניסימות מזגין, ואני חבר באקדמיה הצעירה. אני מלמד בחוג ללימודי אסיה, כאן באוניברסיטה העברית בירושלים. תחום ההתמחות שלי הוא היסטוריה ותרבות של יפן, ואני נקראתי למלא את המקום. לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להגיד, לנצל את הבמה הזאת ואולי להגיד כמה מילים מאוד קצרות. אז ראשית, אני שמח לראות שגם המושב הקודם וגם המושב הנוכחי יוצר נקודות של חיבור וממשקים חדשים בין האקדמיה לבין התלמידים, גם בעיקר תלמידי התיכון, בתחום של יוזמות פדגוגיות וחינוכיות. אני יכול להגיד שמהניסיון הפרטי שלי, הממשק הזה נוצר עוד שהייתי תלמיד תיכון, למדתי בתיכון מקיף בעיר דימונה, ואני זוכר שהקורס הראשון שלי, זה היה באוניברסיטת בן גוריון, שנסעתי מדי שבוע לקחת קורס כללי על גבולות המדע, ועבורי הקורס הזה היה מאוד חשוב, מכיוון שהוא, ראשית הוא גרם לי לחשוב שהשד לא כל כך נורא. זאת אומרת, ישבתי בכיתה והרגשתי טוב אחרי כמה שיעורים, ודבר שני, אני חושב שזה סייע עבורי לפחות, לפזר את חלק ממסך האשן של האקדמיה, לחשוף טפח על הנעשה מאחורי החומות האקדמיים, ובהחלט להצית עניין, שאני חושב שנותר אצלי בראש גם במהלך השנים בצבא, ועד שהחלטתי להגיע אל האוניברסיטה. ודבר שני שאני רוצה להגיד, גם בהקשר למושב הקודם וגם לגבי המושב הנוכחי, זאת אני חושב מילת מפתח שאולי עשויה לחבר חלק גדול מהיוזמות בתחום של מדעי הרוח, וזה הנושא של תרבויות. תרבויות, זאת אומרת, התרבות כשם כללי שמחבר גם לימודים של היסטוריה, ספרות וכמובן של השפה. בכובעי כראש החוג ללימודי אסיה, ואני יכול לייצג כאן את החוגים ללימודי אסיה באוניברסיטאות השונות בארץ, מדובר על החוגים הגדולים והפורחים ביותר במדעי הרוח. כאן באוניברסיטה העברית החוג שלנו מונה 300 סטודנטים שמתמחים בארבע מדורים שונים, מדור סין, מדור יפן, מדור קוריאה ומדור הודו, ובעוד שיש ירידה חדה במדעי הרוח בכל הארץ, על פי סקר אחרון יש עלייה ב-15 שנים האחרונות, עלייה של 350% בתלמידים הלומדים בלימודי מזרח אסיה. ואני חושב שמילת המפתח, מלבד החשיבות כמובן של להסתכל על התרבויות שהן מעבר מזרחה לנהר האינדוס, אני חושב, כאן נקרא, זאת אומרת, להסתכל גם, מלבד הצורך שלנו, להסתכל גם מזרחה למה שקורה בחלק המזרחי והפורח של העולם, אני חושב שהם באים אלינו בגלל החיבור הזה לתרבויות, בגלל שאנחנו מציעים לא רק לימוד של היסטוריה או של ספרות או של שפות, אלא אנחנו מציעים ראייה יותר כוללת של לימוד של מדעי הרוח, שאולי כדאי לחשוב על זה כאן בקונטקסט של היום עיון הזה. אז without further ado, אז אני רוצה להזמין את הדוברים, אני רוצה, כן, יש כמה הדגשים שהתבקשתי לומר. ראשית, הכל מצולם, לא לצורך מעקב ומתן שירות טוב, אלא כמובן אנחנו נעלה את הכל ליוטיוב של האקדמיה הצעירה, כדי שתוכלו גם לראות את זה מחדש וגם להציע לאנשים אחרים שלא יוכלו להגיע לראות את זה. ודבר שני, אנחנו רוצים לעודד את התגובות מהקהל, יותר מאשר יהיו תשובות, אנחנו נשמח לשמוע תגובות ושאלות. אז אני רוצה להזמין את הדוברים הראשונים, הוראת היסטוריה באמצעות פרטי מקור, דוקטור יעקב דויטש ממכללת דוד ילין, וקרן אטינגר מהספרייה הלאומית. בבקשה. טוב, צהריים טובים. בעצם אנחנו עומדים להציג כאן קורס שאנחנו מקיימים עכשיו, זו השנה השלישית, בשיתוף של מכללת דוד ילין והספרייה הלאומית, שהקורס הזה נקרא הוראת היסטוריה באמצעות פריטי מקור, כשבעצם הרעיון הוא לקחת את הסטודנטים שלנו שהם תלמידים להוראה, סטודנטים להוראה שנכנסים ללמד היסטוריה למעשה החל משנה ב' שלהם במכללה אצלנו,
ולתת להם כלים נוספים כדי ללמד היסטוריה, כשבעצם הכלי העיקרי שאנחנו נזרים פה במסגרת הקורס הזה, זה חשיפה לסוגים שונים של פריטי מקור שנמצאים בעיקר בספרייה הלאומית, אבל לא רק. כשבמהלך הקורס אנחנו בעצם מכירים סוגים שונים של פריטים, את הדרכים השונות שבהם אפשר לנצל את אותם פריטי מקור, מתוך כוונה שבסופו של דבר המורים לעתיד ילמדו לשלב אותם בתוך ההוראה שלהם. אז רק לפני שנעבור למצגת השיקופית הבאה, אני רק רוצה להוסיף שבניגוד למה שהיה עד עכשיו, אנחנו לא מדברים על לתת שירות לתלמידים מצטיינים למגמות מאוד ספציפיות, אלא אנחנו בעצם פונים אל המורים שהם אלה שיהיו גם המורים עבור אלה שעושים שתי יחידות או שעושים את הלימוד בבסיס, שאנחנו בעצם מאמינים בלתת להם משאבים, לתת להם מיומנויות, לתת מתודולוגיה, אנחנו מרגישים שאנחנו רוצים להיות כמו האחות הגדולה שלנו ב-Library of Congress בארצות הברית, ובעצם להיות hub או מרכז להוראה עם פריטי מקור, ואז לשם כך מה שאנחנו עושים, אנחנו בנינו בנינו קורס שנתי, אני לא הולכת לעבור על כל הדברים, רק אני פשוט רציתי להראות לכם ממה הקורס בנוי. הקורס מתקיים בתוך הספרייה הלאומית פעם בשבוע, סטודנטים מגיעים אלינו, אנחנו קודם כל כמובן הם מכירים היטב את הספרייה, עושים סיור, יש להם הכשרה בכל הדרכים למצוא את החומרים שיש אצלנו, גם באתר הספרייה הגדול אבל גם באתר חינוך שהוא פתוח לכל המורים בישראל בכלל ובתפוצות, עם פרטי מקור שאנחנו מנגישים, ואחר כך בעצם הקורס מתחלק לפי פורמטים, אנחנו מלמדים כל מיני סוגים של פורמטים, תצלומים, מפות, כרזות, עיתונות, תעודות, מסמכים, מוזיקה, ארכיונים, כל הדברים האלה כמובן נמצאים באוספים שלנו, ואנחנו נותנים בדרך כלל את כל פורמט כזה בשתי שיעורים, שיעור אחד זה יהיה יותר חשיפה לאוסף עצמו, מה יש בו, פשוט לחשוף את האוצרות הנהדרים שנמצאים בספרייה הלאומית, החלק השני זה בעצם, אוקיי, יש לנו מפות עתיקות, יש לנו תצלומים, מה עושים איתם? מה עושים איתם בשביל להגביר את העניין, את ההנאה, את האיכות של ההוראה, ושוב, אני מדברת על המורים שנכנסים לכל כיתה ושכל תלמיד בישראל נחשף אליהם, איך להפוך את ההוראה למעניינת וטובה יותר. אז זה השלב שמה שרשמתי למטה, המתודולוגיה, ובסופו של דבר, במחצית השנייה, התלמידים הם עושים עבודת גמר, שבו הם מציגים איך, דוגמה, או מערך שיעור, או מערך של כמה שיעורים, איך אפשר ללמד באמצעות פריטי מקור, באיזה נושא שהם בוחרים, העבודה הזאת נעשית בהנחיה, הם אחר כך מציגים את העבודה שלהם, רק עדיין בשלבי העבודה, הם מציגים את זה לפני הסטודנטים האחרים, הם מקבלים משוב. שוב, שנה שלישית, אנחנו מאוד מאוד שמחים, התלמידים, יש תגובות נהדרות מהשטח, ואנחנו שמחים רק לראות את זה מתפתח. ופה השאלה היא באמת, אוקיי, אז למה באמת חשוב לעשות את זה, ואני מניחה שלפני הקהל הזה פחות חשוב לציין למה כדאי לשלב פריטי מקור בהוראה, אבל בכל אופן אנחנו נעשה את זה מהר. בעצם קודם כל אנחנו חושבים רגע נראה לי שעוד אחד זהו, אנחנו חושבים שזה מגביר עניין ומוטיבציה, וכשאנחנו מביאים קבוצה של תלמידים ומראים להם מפה עתיקה, או אנחנו מראים להם איזה אפילו משהו מאוד בנאלי כמו תעודת גמר של לאה גולדברג בגימנסיה, אז יש בזה איזשהו עניין, שאנחנו מראים כרזה מעיריית תל אביב שמציגה כרזה גדולה שאומרת שהאירועי פורים בוטלו בשנת 1943, אז יש כל כך הרבה דברים שאפשר לדבר על זה, קודם כל שהיו אמורים להיות אירועים בפורים ב-1943 בתל אביב, ולמה הם פתאום לא היו יותר, ולהבין בעצם את העולמות המקבילים, ואין לנו הרבה זמן ולכן אני מתקדמת, יש לנו כמובן מפגש עם חומר אותנטי, אנחנו גם מאוד מאוד מאמינים בחשיבות של ההוראה עם פרטי מקור, לפתח מיומנויות חקר וחשיבה עבור כל התלמידים, חשיבה לנקודות מבט מגוונות, למידה פעילה, כל הנושא של הוראה משמעותית, כל הדברים האלה אתם מכירים,
אני לא אתעמק בזה ולא אתמקד בזה, אבל רק להראות שאנחנו לא ממציאים את הגלגל. יש הרבה מאוד מקורות מהספרות שמדברים על החשיבות של הוראת ההיסטוריה ותחומים נוספים באמצעות פריטי מקור, שנותות עוזרות, שזה עוזר בפיתוח מיומנויות, שזה עוזר לפתח באמת הבנה יותר מעמיקה ולתת פרספקטיבות שונות. ומה שאנחנו רוצים לעשות בסוף, זה להראות איך באמת אחת הסטודנטיות, בעצם את עבודת הגמר של אחת הסטודנטיות, לא רואות איך באמת הלכה למעשה, איך זה בא לידי ביטוי. לפני שאני אעביר את השרביט ליעקב בחזרה, רק שזה הכתובת שלנו, אז מי שירצה להיות איתנו בקשר על דברים נוספים, בהחלט מוזמן. טוב, אז בעצם מה שאני אציג עכשיו, אני אראה לכם ממש ככה במהירות כמה פריטי מקור מתוך מצגת שבנתה, בעצם מערך שיעור שבנתה סטודנטית שלנו על הוראת העברית בתקופת המנדט, ויש פה שוב פריטים שונים שהיא הביאה לתוך הדבר הזה. כאן זה חלק ממערך השיעור שהיא בנתה, שוב זו תמונה של לימוד עברית בחדרה בשנת 34 עם שאלות מנחות, פה יש בעצם הקלטת של שיעורים לדיבור עברי, להוראת עברית, יש פה גם את ההקלטות של זה, שיעורים לעברית, פרסומת או כרזה של גדוד מגיני השפה, מילים חדשות, חידושים של מילים, המנון של גדוד מגיני השפה, ופה יש גם את הנה, צ'רניחובסקי מדבר על השפה העברית. טוב, זה יהיה אפשר לראות אחר כך למי שירצה אולי. חשוב להגיד, איך עוצרים את זה עכשיו? נמשיך. אוקיי, אני רק רוצה להגיד, בשבוע שעבר היה לנו מה שקוראים אצלנו שבוע אימוני הוראה, סטודנטים שלנו שכבר מלמדים בכיתות, וראינו תלמידים שלנו שמלמדים כבר עכשיו בכיתות בבתי ספר, ותלמידה אחת שלמדה את הקורס הזה לפני שנה אמרה לי, אני מתחילה כל שיעור, בכל שיעור אני משלבת פריט מקור, הקורס הזה מבחינתי היה קורס ששינה את אופן ההוראה שלי. ומבחינתנו זו המטרה, וזה שוב, זה עונה לשאלה של צפריר קודם, אנחנו מלמדים את המורים איך להיות מורים יותר טובים, יותר מעניינים להיסטוריה, ומה שאנחנו עושים בהיסטוריה אפשר לעשות גם בתחומים אחרים של מדעי הרוח, ובהרבה הצלחה אני חושב. תודה רבה.